אז היום אני משתמש בכרטיס שלי כדי לרדת 4 שנים למטה ולהפוך להיות חלאס יאנג. הלאה לי, ספרי לנו על עצמך, מי את? אני מנחה את הקבוצות ואת הריטריטים, ואנחנו פה בריטריט של היאנג, ואני אחת המנחות. איך את עצמך עוברת את החוויה הזאת? אני עפה. בואו לחלאסטריט! היה לי לימפומה, באתי להגיד לוקימיה, רק למה? נעים! רק לימפומה, זה הכל. ועכשיו כאילו אני מלווה. שכנע אותך לבוא לפה? חלק מהתהליך של ההחלמה, והפיזי הנפשי. תודה לך פולי. איזה כיף, תראו איפה אנחנו. חששת קצת לפני? קצת. חששתי שאני לא אענה מספיק, לא אכיר אנשים, לא אחווה, לא אזדהה. אבל זה כאילו לא קיים. בחלאס פשוט תמיד מזדהים, תמיד חווים, תמיד מכירים אנשים. זה כיף לנו. זה צריך להחלים מלהחלים. איך אתם מזקמות? וואו. רגע, הופה.